מיקה, סתמי. למה אתה סוגר את הדלת, אחי? חכה ליוטה. נכון. טוב, מה, איפה יותם? יותם! יש לו את האוויר, הוא רוכב פשוט. לא שומע. לא נראה לי יבוא. סם חוכובה על השקי ויוצא סיבוב בעיר כובע גרב על קרחת, יש לי גוף פליט בדיר משקפיים והכניס סבתא קנתה לי במשביר דימה אקסר על הטקסי הנהג מיד מגביר צלצל בסוני אריקסוני הוא מביא לי את השקית אני נמנע מפחמי מסע סלק את הפרגית יש לי קוברה בסלון 7 קילו של גנדון יש לי אותו דיאדור הכוס מרוץ מטוס סילון. מאיה, תקשיבי, את ראית את המרכזים היום? אני לא ראיתי אותם בכלל. ברדה, לא עכשיו, אני חייבת לנקות, אפשר את הג'לו בנים? אחי, נו... טוב, אני אתקשר לתאמיר. הלו, ברדה? הלו, איפה אתה? מה יש לך? יש עכשיו פעולה. לא, אני ממש מרגיש רע, סליחה, באמת, אני לא מרגיש טוב, כל הקורונה וזה, טוב. תודה, ביי. הלו, שפיצו? יואו, מה אומר, תאמיר? אתה בא לים? יאללה בוא, אחי. טוב, ביי. טוב, אני לא יודע מה הקטע שלו, הוא עוד פעם חולה, הוא לא מרגיש טוב. תנסה אולי להתקשר לגלי. טוב, נו. ברדה? גלי, איפה את? יש עכשיו פעולה עוד שנייה. לא, רגע, ברדה. אני באמצע להכין אוכל לשיחה, לצוות המשטר שלי, יצאת דרך, אני חייבת, ברדה, אני חייבת, אני לא יכולה להחזיב אותם. טוב. ברדה, אני אדבר איתך אחר כך, אני חייבת להספיק להכין להם. ביי, ברדה. טוב, סגור גלי, תשמעי לי איזה חתיכה. יאללה, ביי. למי נתקשר עכשיו? וואי, אין לי כוח. זה עכשיו להתקשר לילד הפוקי הזה, די, אין לי כוח כבר. תתקשר, חשוב. טוב, נו, כוס עמק. יא בני דלת להתפקד. היי, דלת! רגע, יש לי. הלו, ברדה. הלו, ילד פוקי, איפה אתה? לא, אני מסיים פה כמה דקות איזה משהו בבני דלת ואני מיד חוזר אליך. ביי. דלת! טוב, פוקי, אני מדבר איתך, ביי. טוב, אני חייב מרכז פעילים שיהיה לי פה בשבט עכשיו, אני אתקשר לשי, אין לי מה לעשות. אוי, ברדה מתקשר אליי. הלו, ברדה. הלו, איפה את, שי? אני חייב פה מרכז פעילים שיהיה עכשיו בשבט. רגע, אני בודקת כמה טעינה יש לי. תגידו, חשמל ל-70% זה מספיק לפעולה? לא, אז חי, תהן עוד קצת. טוב, ברדה, אני ניתן אותו טיפה ואני אחזור מחושמלת לפעולה. טוב, יאללה, שי, אני מדבר איתך. תשתמשי במתן מהיר ותבואי, חייב אותך. טוב, יאללה, ביי. טוב, אחרון חביב יפתח. יש לי אותו דיאדור הכוס מרוץ מטוס סילון. מה קורה בחדר של המדריכים שלי? אני צריכה לבדוק את זה. שלום, שכחתי להביא את העניבה היום. לא, זה בסדר, חיים שלי, הכל בסדר. יואב, מה יש לך? דיברנו עכשיו על דיסטנס. טוב. עם תחזרי אחר כך, סליחה. נדבר. חיים שלי, מה אתה עושה? לא
סובלת עידן רשת, זה בעצם... מה, באמת? וואי, מה זה הצעקות האלה? תגיד. אתה שומע את זה? נמאס כבר מהם. מה זה? כל כולם ככה. צריך לטפל בהם. יואו, חייב לסיים עם זה. זה הסוף שלהם היום. זהו, זה הסוף שלהם. קיוסק, להתפקד! יאללה! זה נגמר עכשיו. זה נגמר. לך תסתכל! קיוסק מצביע! צא מפה! יש לי אותו דיאדור, הכוס מרוץ מטוסים. היי, שלום. היי, מה נשמע? בסדר. על מה רצית לדבר איתי? הבנתי שהדרכה זה פחות מתאים לי. אני לא... אין לי כל כך חברים ובשבט, וזה פחות יתאים לי, זה פחות. הבנתי, מאוד מצער לשמוע. טוב, שיהיה לך יום טוב. יום טוב. הבא בתור! היי, שלום. היי, מה נשמע? בסדר, על מה רצית לדבר איתי? האמת שאני פשוט כל כך רוצה להישאר בהדרכה. או בכללי בצופים. מה? למה? ממש היית חזקה. לא, אני כבר לא מתחברת, זה כבר לא אני. יש לי דברים אחרים לעשות. הבנתי, סבבה. תודה רבה. תודה בכל מקרה. יום טוב. יום טוב. הבא בתור! היי. שלום. היי, על מה רצית לדבר איתי? רציתי לפרוש מהדרכה, מה? למה? היית ממש צהובה. אבל פשוט כבר אין לי חניכים וחברים שלי כבר לא בצופים, אין לי כל כך הרבה מה לעשות פה. מה? אבל לא תתני עוד איזה ניסיון, עוד איזה צ'אנס? לא, זה כבר לא בשבילי, לא כיף לי כל כך. טוב, אני מבין. שיהיה לך בהצלחה. הבא בתור! היי. היי, שלום. מה נשמע? האמת היא שרציתי לדבר איתך, פחות מתאים לי צוות שכב"ג. למה? כי זה לא מתאים, זה לא הווייב שלי, אני... לא מתאים לי צופים. טוב, אני מבין. יום טוב. ביי, תודה. היי. היי, שלום. תקשיב, אני לא משנה מה תגיד, אני החלטתי סופית, אני לא נשארת בצופים יותר. מה? למה? גם ככה כולם פרשו, די, נו, השכבה כבר לא פה, אני פורשת, די. טוב, אני מבין. בסדר. תודה. שיהיה לך יום טוב. גם לך. יש לי אותו דיאדור, הכוס מרוץ. אמן שזה יהיה. אמן שזה יהיה. זה איך בא לי פליז. שכב"ג, אתם מוכנים לזה? מה זה? אתם מוכנים? אתם מוכנים? מה זה שרים? שרים? נו! זה גרוע. מה זה החרא הזה? איפה הפליז? איפה הפליז? מזל שאנחנו שמיניסטים פעמיים. שמיניסטים פעמיים. טוב, אז גב אליה, אתם נבחרתם לפעולת שכב"ג. אני רציתי. המשימה שלכם היא כל אחת לקפוץ 10 פעמים על רגל אחת. בידורית מתוך בגז' וכבר 3 אחרי חצות. איך הפופקה שלה... טוב, שכב"ג, ברוכים הבאים לחשיפת החיים. אלעד. לא, מה זה? אני צחקתי. תגיד לי, לא, אהבתי את זה. אז את הגבולות אוהב לחצות. עופר לוי מאוהב בגשם בכל הקולות. יואו! השבט נשרף, מה זה? יואו! לא מאמין. נשרף השבט. יואו! נשרף השבט. יואו! היי שבט עוגן, היום ה-50 בדצמבר, אני נמצא פה, הנה רועי, ליאב, הנה שירן, אני מאוד מפחד, אני לא יודע מה לעשות. יש פה שריפת ענק, עברי, נכון? שריפת ענק. וואלה, ירד. וואלה, הנה, גם יורד גשם, זה עוזר. תראו, יש שם שריפה. גם שם זה נראה כאילו שרוף. אני יושב עכשיו קרוב אל השמיים, מנסה למצוא תשובות לשאלה
על הדרך גם חולץ את הנעליים. חיילים עכשיו עוזבים את המרכבה, כן אני יושב שם חושב קצת עלייך להכאיב מעט ללב. את המשפט הבא את בטח מכירה, יום יומיים אני בא בחזרה. נגמר, נגמר, נגמר. ובדרך כשיצאנו אל הבית, אז יצאנו בפלאפל בפינה, ואנשים שם הסתכלו מחאו כפיים. הגיבורים שלנו אמרו באהבה, ואני עומד שם מסתתר. קצת גדול עליי להיות זה ששומר, ובין ביס לביס עולה בי מחשבה, לעזאזל כמה גיבורים יש במדינה. נגמר, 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 נגמר. ומאז אפשר למנות כמעט שנתיים, והיום אני עסוק בהשלמה. בעוד רגע כבר אשמע את הכפיים, ואז אצעק בכל כוחי מהבמה. ואם שומעים, אם מקשיבים, עוד אפשר למצוא כאב בין המילים, ומבטיח לא אכתוב על זה יותר, רק בפעם הבאה ששבר. נגמר, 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 נגמר. יש מדינה אחת על יד ירושלים, שם עדיין משתוללת מלחמה, כי אנשים שם מאבדים את העיניים, לא מחכים לגיבורים באף פינה. נגמר, נגמר, נגמר. אני כותבת תאים, אתה יש אני המים, ציפור לילות כפיים רק. אסור לך לחשוב כשאת כל כך עייפה, צאי לטיול לאור זריחה, רחוקה מהבית בשביל לחזור נמחק, הולכת על חבל דק, הלילות ארוכים בלי לדעת למה, בורחת ואין רודף,
נקיף את הפארק, רק להפסיק לחשוב. אנשים עייפים רצים ברחוב, היינו פה כבר קודם בתפקיד הפוך, הליכה מהירה להתיש את הגוף. בין הגפנים, בין ענבי הכרם, שואלים מחבלים, מייללים ונעלמים. תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים ומעל גגות הכוכבים, והזמן עובר בלי פחד, ואני הולך לפגוש אותה בגן העדן. תתארו לכם קצת אושר, כי הוא כל כך נדיר כאן, עיר מגניבה בתוך החושך, ושנינו בסמיכה, והיא מלטפת אותי ואומרת לי מחר יקרה מה שרצית, ועם לאט השתקפויות של עצב ושמחה. תתארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם, אהבה איתכם, כן ככה זה קרה, לפתע היא אמרה, אני עוד זוכר אותה כמו בסערה. תתארו